דבר איתי מילה אחת בענייני דת. כלום. שום מילה אני לא רוצה לשמוע. אבא אמר לו, אני מתחייב שכך יהיה. מוריי ורבותיי, אבא חוזר הביתה, מספר לאמא, מספר לאחים שלו הקטנים, ינקלה בן 5, אוי סורלה בת 12, וכל האחים והאחיות, בלי עין הרע. אתם יודעים מי הולך להגיע לשבס קודש הביתה? מי בא לעל, מי יבוא בעזרת השם לשבס קודש? מי יבוא? שלוי מלא. וואי, באמת אבא, איך אני מתרגש, איך אני מתרגשת, כולם ממש שמחים, איזה כיף. מוריי ורבותיי, יום שישי, השעה 12 בצהריים, שבת נכנסת ב6, וכבר ב12 בצהריים, כבר ב12 בצהריים, כל השולחן מוכן, וכולם כבר בחלון 12 בצהריים. מתי שלוי מלא יגיע? עד שעה לפני שבת שלוי מלא עוד לא בא. האחים הקטנים מתחילים, מה בא? אולי הוא בכלל לא בא. לא, אם הוא אמר הוא יבוא. אם הוא אמר שהוא יבוא הוא יבוא. ואז הוא אומר לי, ואז ככה 5 דקות לפני כניסת שבת שלוי מלא יוצא מהמונית שמגיע למטה. כל האחים מסתכלים, הם לא יודעים אם לשמוח או לבכות. שלוי מלא לפני 5 שנים יצא מהבית עם פיילה, עם חליפה, עם מגבעת, היה לו קדושה על הפנים. אבל עכשיו שלוי מלא עם קרה, עם קעקוע וגופייה, אוי ויי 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 ויי. מצד אחד הם שמחים, שלוי מלא חזר הביתה, אבל מצד שני שלוי מלא הוא כבר לא שלוי מלא, הוא שלומי אולי, שלומיק, אני יודע מה הוא, אולי הוא שולו, לא יודע מה הוא. אוי ויי ויי, איזה צער, איזה צער יש להורים, איזה צער יש לכולם. אבל אבא אומר לכולם, לקבל אותו בשמחה. נכנס הביתה, תיק על הגב ככה, בקוסי ככה, הוא נכנס. אוי ויי ויי, הוא נכנס הביתה. ואז מוריי ורבותיי, הוא נכנס הביתה, וזה כבר היה זמן הדלקת נרות. אוי ויי, ואז כבר אמא של שלוי מלא כבר עומדת ליד הדלקת נרות, היא כבר מתכוננת להדליק את הנרות של שבס קודש. היא עומדת ליד הנרות, הגפרור כבר דולק, הנר כבר דולק. פתאום מזווית העין שלה מה היא רואה? את שלוי מלא שהיא לא ראתה אותו כבר 5 שנים, שיצא מהבית עם החליפה, עם התואר על הפנים, פתאום עולה שלומי כזה, ככה נראה בקושי שלומי, לא יודע איך הוא נראה, הוא לא שם, אין לו צורה של יהודי כמעט, שיער ארוך, מה אתה קורא? ממש השם ישמור ויציל, כזה קעקוע גדול. האמא התאפקה, אבל מוריי ורבותיי, אתם יודעים שזמן גדול להתפלל, הזמן גדול שאמא יכולה להתפלל על הילדים שלה, כתוב בספרים הקדושים, אתם יודעים מתי זה? מזמן הדלקת נרות. ואז האמא שמה ידיים על הפנים, ובמקום להתחיל להתפלל היא מתחילה לבכות. אוי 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 אוי. היא מתפללת על שלוי מלא, שלוי מלא שהלך וחזר מישהו אחר, והיא מתחילה לבכות, והיא אומרת אבא שבשמיים, איפה שלוי מלא, איפה שלוי מלא. היא בוכה ובוכה ובוכה.
אוי, איזה צער יש לה. שתיים עליהם מסתכל. כמה שלא בוכה. חצי שעה אמא עמדה שם ובכתה. עבר חצי שעה, ניגש לאמא, אמר לה שבת שלום. כמובן אף אחד לא אמר לו ללכת לבית כנסת. הוא בא ליושב לשולחן שבת, אף אחד לא מדבר דברי תורה. מוריי ורבותיי, הגיע מוצאי שבת, אחרי שכל השבת היה הכל בשקט. הגיע מוצאי שבת, אבא אומר לו, אנחנו ממש שמחים שבאת, נשמח שתבוא עוד פעם. שלוים עלה אומר לאבא, אבא אמר טוב, אבא היה בטוח זהו עכשיו הפרידה. אבא בא להתנתת לשיקת פרידה לשלוים עלה. אבל שלוים עלה אומר לאבא, אבא, תן לי מספריים. מספריים? למה מספריים? אבא, אני לא יודע, כבר 5 שנים אני לא בבית, אני לא יודע איפה אתם שמים את המספריים. אבא הולך, מביא לו מספריים, ולפני כל הבית הוא גוזר את השיער הארוך, מוריד את הגיל ואומר לאבא שלו, אבא, אני רוצה שתחזיר אותי לישיבה. אבא פותח לו את העיניים, אומר לו, מה? אבל אף אחד לא דיבר איתך אפילו מילה אחת. לא אמרנו אפילו דבר תורה אחד על השולחן. איך אתה מתכוון? מה קרה? אומר לו, אבא, דע לך, אף אחד לא דיבר איתי מילה, אבל כל דמעה ודמעה שירדה מהעיניים של אמא בהדלקת נרות, היא נכנסה לי כמו חץ בלב, וזה מה שיחזיר אותי הביתה, כי זה עורר אצלי את כל דרך האמת, לעזוב את הדרך הלא נכונה. פתאום כל השבת התעורר אצלי, ראיתי מה זה שולחן שבת, התעורר אצלי כל הרצון לתשוקה אמיתית לבחור בדרך האמת. פתאום התחלתי להיזכר כמה רע שמה, וכמה כל החברים שמה זה לא חברי אמת, וכמה הכל הוא דמיוני, והכל חולף, ואין שום הנאה אמיתית. החלטתי שאני חוזר הביתה.